טוב, ערב טוב לכולם. שמי סמדר נאמן, אני חולת פיברומיאלגיה, מחברת הספר פיברומיאלגיה זה לא סוף העולם, תומכת ומלווה חולות פיברומיאלגיה ומנהלת קבוצת תמיכה בפייסבוק. רציתי לשאול אתכם, אני נראית לכם חולה? סליחה, קבוצת תמיכה במה? בפייסבוק. יותר טוב? אוקיי, אז זהו, אז לא רואים, נכון? לא רואים את המחלה. בסדר. אני מאובחנת כסובלת פיברומיאלגיה כבר 13 שנה. חגיגות הבר מצווה התקיימו בקרוב. אני כאן כדי לספר לכם כיצד למדתי להתמודד עם הפיברומיאלגיה, המחלה השקופה הבלתי נראית. כשהתחילו סימני המחלה הייתי בת 47. מפאת מרוץ החיים התייחסתי להם כאל איתותים של גיל המעבר. במשך 3 שנים התנהלתי בתוך מחול שדים של חיפוש ובדיקות בלתי פוסקות מכל סוג ומין, ביניהם פולשניות ומאוד לא נעימות, על מנת למצוא את הסיבה לתחושות המוזרות שאפפו אותי, לעייפות ולכאבים הבלתי נסבלים. הייתי אישה פעילה, פרפקציוניסטית, אנרגטית, עבדתי במשרה מלאה כפקידה בכירה במחלקת אשראי בבנק, עבודה שוחקת, תובענית, שינקה ממני את כל כוחותיי. שפעת קשה עם חום גבוה במשך 10 ימים מפילה אותי, למרות שהמחלה חלפה, תחושת עייפות תמידית וכאבים מפושטים המשיכו ללוות אותי זמן רב. מרוץ החיים ממשיך מבלי לשאול אותי איך אני מרגישה ומה אני רוצה. תקופה קשה של אובדן אנשים יקרים במשפחה מוסיפה, ואני מגיעה לקצה גבול היכולת שלי. שלא במקרה אני מקבלת מחברה של ביתי חומר על תסמונת התשישות הכרונית ופיברומיאלגיה, שאתם יודעים שהן בעצם חופפות ובנות דודות. אני קוראת את התסמינים, ואני כבר יודעת בבירור, זהו, זה מה שיש לי. טוב, אבל זה לא מספיק, צריך גם אישור מרופא. ואז האישור מגיע די מהר על ידי הבחנה במרפאה לעייפות מתמשכת בבית חולים איכילוב. כשהרופא אמר לנו שיש שם לתופעה, בעלי ואני נשמנו לרווחה. איפה הוא? הלאה. סוף סוף אני יודעת שזה לא בראש שלי, לא רואים עליי, אבל אני מרגישה רע. אין ריפוי למחלה, אך יש טיפול מקל, וכאן הוא מנחה אותי. עבודה של 4 שעות ביום בלבד, נטילת כדורים נוגדי דיכאון, הליכה מתונה ומדורגת, טיפול קוגניטיבי התנהגותי, ומכאן החיים מתחלקים לשניים, לפני האבחון ואחריו. ההתמודדות שלי התנהלה במספר מישורים. 1, הפער בין מה שנראה כלפי חוץ לבין מה שאני חווה פיזית, ובין איך שאני נראית בעיני אחרים לבין מה שאני בעצם חשה. 2, הפער בין האופן שבו אני מכירה את עצמי מאז ומתמיד, בין הזהות הקודמת שלי לבין האופי שאני חווה את עצמי בהווה, הזהות הנוכחית הנכפית עליי. 3, הפער בין התלונות הגופניות לבין התוצאות של בדיקות מדוקדקות וגם פולשניות שיצאו תקינות. המון אנרגיה הוקדשה סביב הצורך להילחם על המחלה השקופה והעמומה הזאת, לא על החיים עצמם. הדיסוננס יצר פקפוקים עצמיים ברמה הבסיסית ביותר של תחושות הגוף. אחד המחירים היה אובדן אמון עצמי. כדי להתמודד עם אלה עשיתי מספר דברים. בעבודה חילקתי לעובדים בסניף חומר מצולם על המחלה, תסמיניה וכדומה, כדי שיבינו ויוכלו אולי קצת להקל. בחברה לא התביישתי ויצאתי מהארון. שיתפתי, ומי שקיבלו אותי נשארו חברים שלי, ואחרים פשוט יצאו מהמעגל. עם המשפחה הקרובה זה לא היה קל בכלל. למזלי, בעלי הבין אותי ותמך בי מהרגע הראשון. כך גם אמי. 2 בנותיי הבוגרות לא יכלו להשלים ולקבל אמא חדשה שאיננה סופר וומן, סופר מאמה, וזה הביא להרבה חיכוכים. לאחר שהוצאתי את הספר לאור, הם הבינו את מה שעובר עליי. במשך הזמן קיבלתי מספר החלטות על מנת שיהיה לי קל יותר להתמודד.
הורדתי ממני עבודות בית והעברתי אותן למנקה שבועית שהייתה לי. התחלתי לנהל סדר יום רשום המכיל את כל הפעילויות אותן עליי לבצע במהלך היום, כולל שעות מנוחה. למדתי לקבל את עצמי עם המחלה ולא להילחם נגדה. הבנתי שהיא ניתנה לי כמתנה, במרכאות, ועליי לחיות לצידה בשלום, לנהל אותה ולא לתת לה לנהל אותי. חיים בחברות איתה ולא בצילה. יש קושי, אבל למרות זאת אני יכולה להיות משמעותית ולחיות מתוך מקום בונה. בנוסף, למדתי איך להתמודד עם תגובות המשפחה הגרעינית והסביבה המורחבת ולהפסיק להתנצל כל הזמן. לא לעבוד מתוך הרגל, לחשוב ואז לפעול בצורה מושכלת. להוריד את הרגל מהגז כדי שלא יקרוס. בסופו של דבר חשבתי וידעתי שאני צריכה להעמיד את עצמי בראש הפירמידה ולדאוג לעצמי יותר מכל. למדתי ועדיין לומדת להכיר בערך עצמי ולהחזיר לי את הביטחון והאסרטיביות שהיו מנת חלקי לפני פרוץ המחלה והתגמדו בעקבותיה. למדתי שיש חיים עם הפיברומיאלגיה. במקום הזה הבנתי שעליי לכתוב ספר, על מנת לחלוק את הניסיון שלי ולאפשר לאחרים ללמוד ממנו. ואז פרסמתי את הספר. כפי שאמרתי, הוא נקרא פיברומיאלגיה, זה לא סוף העולם. לפני 8 שנים פרשתי ממקום עבודתי, לאחר קריסה נוספת והחמרה בתסמינים. פניתי לביטוח לאומי, קיבלתי אחוזי נכות בהתאם למצבי והוכרתי בנכות כללית. עכשיו אני אספר לכם, אשתף אתכם קצת בטיפולים השונים שקיבלתי. מאחר ואין טיפול שמרפא את המחלה, אנו מקבלים טיפול לשם הקלה. תרופות לשיכוך כאבים המתחלקות למספר קבוצות, חלקן נועדו לשיכוך כאבים וחלקן בעלי פעילות אחרת כמו אנטי-דלקתית או הרגעה כללית. כמו כל חולות הפיברו, השתמשתי ועדיין משתמשת בכל מיני סוגים, כולל כדורים נרקוטיים בתקופות של כאבים עזים. תרופות נוגדות דיכאון. מאחר ומדובר כאן בהגברה של הולכת כאב ועיבוד תחושת הכאב במערכת העצבים המרכזית, חוט השדרה והמוח, התוצאה היא שכל גירוי שלא היה צריך להיות מכאיב כלל, מפוענח על ידי מערכת העצבים כגירוי מכאיב ביותר. לפיכך התרופות נוגדות הדיכאון משפיעות על הולכת כאבים אלו, ובנוסף משפיעות באופן חיובי על הפרעות שינה האופייניות לתסמונת. למעשה, כפי שציינה פרופסור צביקל, כאב ודיכאון קשורים אחד בשני. זה גורם לזה ולהפך. ויש צורך לשבור את המעגל על מנת להשיג הטבה בתסמינים. בתחילת התהליך פחדתי מאוד מתופעות הלוואי שלהם, אולם לאחר ש3 רופאים המליצו עליהם, החלטתי שאין לי מה להפסיד, רק להרוויח. תופעות לוואי קשות ליוו את תקופת ההסתגלות, ואז הייתה הטבה והקלה. ושוב בא גל נוסף, והמינון כבר לא הספיק, והיה צורך להעלות אותו, או להחליף תרופה. ניסיתי המון סוגים מהמשפחה הזאת. הרגשתי כמו שפע ניסיונות. עם הזמן הבנתי שחלק מההתנהלות המחלה היא גליות, זאת אומרת עליות וירידות. ועליי ללמוד לחיות איתן. נכון שהכדורים עוזרים לי, אך זה לא מספיק על מנת להשיג איזון. ניסיתי מספר טיפולים אלטרנטיביים, כמו ביופידבק, רפלקסולוגיה ושיאצו, שהקלו במידת מה. אציין שכאישה שואפת לשלמות, גם בהתמודדות ניסיתי כמעט כל טיפול ששמעתי שיש סיכוי שהוא יעזור לי ולו במעט. טיפול קוגניטיבי התנהגותי שהוזכר גם כן לפני כן, הראשון בסדרת הטיפולים שהיו מאוד משמעותיים עבורי, וקידמו אותי בתוך החיים עם המחלה. הטיפול מתמקד בזיהוי ושינוי דפוסי חשיבה שליליים, כוללניים וכדומה, ומספק כלים לעיצוב מחדש של דפוסים יעילים המחזקים את ההתמודדות. למשל, החולה סובל מעייפות וכאב. הוא נמנע מלבצע פעילות, מצב רוחו יורד, נוצר מעגל קסמים, נצחי של תסמינים והימנעות. בעזרת ה-CBT למדתי שאפשר לשנות את החשיבה ולהפסיק את ההתנהגות הנמנעת מפעילות, ובעצם להתחיל לפעול ולהניע את עצמי.
טיפול נוסף שעשיתי, לא יודעת אם זה טיפול, אבל אימון אישי להישגיות אישית. קבעתי את היעד שאני מעוניינת, והוא היה ליצור לעצמי מרחב שקט של איכות חיים רגועה, בגלל העליות והירידות שמאפיינות את המחלה. רציתי מאוד לשמור על עצמי, להוריד עוצמות, להתנהל ללא דרמות וסרטים או תנודות קיצוניות במצב הרוח. על פי רוב ההתנהלות שלי אופיינה בקיצוניות שגרמה להמון תנודות במצבי רוח, פרצי בכי, דיכאונות, חרדות, כאבים וסבל יומיומי. מתמשך. בסופו של האימון הגעתי למסקנה שאני סוג של קוסמת. יש לי ביד מטה קסמים ואני יכולה להעצים ולהחליש את המחלה בהתאם לצרכיי. טיפול נוסף שניסיתי זה פרחי באך, אני לא אפרט כאן יותר מדי מה זה, אבל בסך הכל הם עזרו לי, ובעזרת הטיפול הזה הצלחתי להוריד מינון של כדורים שגרמו לי לתופעות לוואי קשות. פעילות גופנית. לאורך כל השנים שמעתי את הרופאים הרבים, איתם נפגשתי, ממליצים על פעילות גופנית מדורגת ומתונה, הליכה או שחייה. בהתחלה זה נראה בלתי אפשרי. אט התחלתי ללכת ברגל 5 דקות סביב הבית, במהירות של צו. כל יום העליתי את המינון. לימים נרשמתי לחדר כושר והתחלתי להתאמן בו. כשחוויתי נפילות, הפסקתי להתאמן, למרות שידעתי שזה רק ישפר את הרגשתי. לא יכולתי לאסוף את עצמי ולבצע אותה. היום, מה קורה איתי היום, בתקופה האחרונה? לאחר מספר שנים עם הפיברו, הבנתי שיש חיים איתה, ובתוך החיים איתה אני מאושרת. התהליך הזה הוביל אותי לכתיבת הספר, שזה כבר ציינתי וסיפרתי קודם. לאחר תקופה ארוכה של חוסר איזון והחלפת כדורים, הבנתי שמה שיעזור לי זה פעילות גופנית. הרופא שטיפל בי, ועדיין מטפל בי, הנחה אותי לצאת 2 ביום לפעילות. אמרתי לו שהוא מגזים, אבל הבנתי שבעצם הפעילות הזאת תורמת להעלאת מצב הרוח ולהקלה בכאבים. כיוון שהיא מפרישה אנדורפינים, להם יש השפעה כמו למורפיום. כבר מספר חודשים שאני מתמידה כל בוקר להתאמן בהליכה, וגם באימון לחיזוק השרירים. זה לא קל. יש ימים שאינני מסוגלת להרים את עצמי מהמיטה בבוקר. אני אוספת את עצמי, לא מוותרת, לאחר 15 דקות על ההליכון, אני מרגישה איך אני מתמלאת באנרגיות, וכך כל היום שלי נראה אחרת. לפני 3 שנים פתחתי בפייסבוק קבוצת תמיכה וירטואלית, המונה היום כ-500 חולים. הקבוצה סגורה, והיא נותנת מענה 24/7, לאנשים שטרם אובחנו, לאלה שכבר חיים בצילה זמן מה ולבני משפחותיהם. בכניסה יש שם כרטיסי ביקור שלי, ואפשר לראות את שם הקבוצה ולבקש להצטרף אליה. בנוסף מגיעים אליי לפייסבוק וגם לטלפון הפרטי חולים ששמעו עליי וזקוקים נואשות לאוזן קשבת ולעצות. ככה שאני עסוקה חלק נכבד מהזמן סביב מעגלי התמיכה אותם יצרתי. בעבר התנדבתי במשך 2 בקו התמיכה הטלפוני של עמותת אסף, התומכת בחולי פיברומיאלגיה ותסמונת התשישות הכרונית. עבורי הפיברומיאלגיה הייתה ועודנה מתנה שקיבלתי על מנת לשנות את אורח חיי, כדי להשיג אורך באיכות חיים ולתרום להעלאת המודעות למחלה ולעזור ללוקים בה. אני מרגישה שליחה של רצון טוב. תודה על ההקשבה.